תשמעו חבר'ה, אני רק כרגע גיליתי איזה משהו בדף. אם אני מסובב אותו כאן ככה, בלי כל כך הרבה אור, בלי כל כך הרבה אור ברצינות, כי אם כן יש, אז האשליה כן תעבוד, כמו שאתם רואים. שעדה פה לא זז כמעט, או שהוא כן זז, או שהוא לא זז, או שהוא קצת זז. כן, אבל זה בגלל שיש מקור אור חזק. אנחנו נעשה ככה. נלך למקום עם קצת פחות אור. זה מקום עם מלא אור. בוא נגיד כאן. נגיד כאן שאין כל כך הרבה אור. נראה לי. לא, אבל שאני כל הזמן יודע, אם אני הייתי כאן, קודם לא עבד. נראה כי יש עכשיו הרבה יותר אור. אם אני אהיה כאן, כן, הנה, תראו. מה? כן, תודה רבה על השאלה שלכם ויאללה ביי.